בוקר טוב, שנה חדשה, שנה טובה, השמש מברכת אותנו גם כן, והיא שולחת את קרניה לגינה הנפלאה שלי, שעוד מעט היא תקבל אורחים, את אהובתי ואת לא מגלה. וכן, הנה העצים מעבר לכביש, ושם יש לנו את הברושים, שמעבר להם יש 8 דונם שהם מיועדים לפארק אקולוגי. והנה האופניים שאני כמעט לא עושה בהם שימוש, אבל הם בשבילי. מתישהו אתחיל גם לרכב. ושם רחוק רחוק, לא יודע אם אתם רואים, רחוק רחוק זה מנחת עין ורד, שם יש טרקטורונים באוויר, וכדאי לכם ללכת, יש שם את המסעדה, בית קפה של ג'ינג'י, שיש לו את המלאווח והשקשוקה הכי טובים בארץ. שיהיה לכם שנה טובה, שנה חמימה, מלאה ורבויה באהבה לזולת. שיהיה לכם רק מעשים טובים, וכל מה שתרצו יתגשם.